I think the point that is really faithful to the world is the combination of sorrow, pain, and happiness together. The buildup and the fact that you can gasp all that together, this is very faithful. This, I feel that we have the tools to do that and to be able to hold all of it together. That's the movie. The movie is about that. We just want to take a picture of you, just a second. כולנו יודעים שיש פה הזדמנות מצוינת לכל הצדדים אם פרידה תתחתן עם יוחאי. אתה יותר מדי קרוב לאסתר. יוחאי בעצמו אמר את זה, אני בעצמי הצעתי לו. שירה זה יותר קרוב. מה את עושה, דודה? אין לך חכמים? נימוסים לא מביאים אף אחד לחופה. יוחאי ופרידה צריכים להתחתן. מי אמר? אני אומרת. אבל הוא לא רוצה אותה. פרידה. תעזבי אותי, אני לא יכולה כבר עם כל הביזיונות האלה, אני רק בן אדם. צודקת, זה לא מגיע לך. אז תכבדי אותי ותניחי לי.